אני עושה משהו בשביל להקשיב את החלום. אני קם בשבע בבוקר, ויש לנו פעמיים בשבוע אימון בחדר כושר. אני קרם אשכנזי, משחק בהפועל גליל עליון בנערים יוד. הפועל גליל עליון בשלי זה בית, אני גדלתי פה. ביום יום אני מרגיש שאני עובד קשה, שאני עושה מה שאני יכול בשביל להגשים את החלום. ההשקעה מבחינתי זה לא רק לבוא ולשחק עם חברים במגרש, זה יותר לעשות את האימונים הקשים, לעבוד קשה, וזה מה שיש, זה מה שצריך. זה לא משנה מה קרה היום, ברגע שאני מגיע לאימון, המשחק, אני שם, מוחק את כל מה שהיה היום, אני רק במשחק, אני רק באימון, נותן 200%. עכשיו חזרתי מפציעה, החלקתי באימון. בחודש שהייתי בחוץ זה היה לא קל להיות בחוץ. החלום שלי שאני אהיה גדול זה להיות שחקן כדורסל ולהגיע הכי רחוק שאני יכול להגיע. כדורסל זה גם ספורט קבוצתי, וזה תורם גם בהיבט הזה שאתה צריך ללמוד להיות בקבוצה. גם שלא תמיד קל, גם שלא תמיד הכל מסתדר. אני כל הזמן דוחף את עצמי קדימה. אומרים שכדי להצליח צריך 10,000 שעות של אימון. אם מוסיפים לזה תשוקה והרבה הרבה רצון, כמו שזה מתבטא בשעות של האימון, בסופו של דבר אתה יודע שאתה בא למגרש, שהתאמנת יותר מכולם, זה מה שאתה צריך בשביל להתניע, בשביל להצליח. זה מה שאני משקיע. ואתם?